מיטל, מה את עושה? אתמול אכלתי עוגה. מה זה התבאסתי? אכלתי מלא עוגה. היום אמרתי, אני לא אוכלת עם קלוריות בכלל. זה אפס קלוריות, בדקתי באינטרנט. פרי בא לי פרי, וזה שוקל כלום. מיטל, גם אם אכלת מלא עוגה אתמול, להרעיב את עצמך היום, זאת הדיאטה הכי משמינה שיש. נשים יקרות, המון פונות אליי שהיו מתות לסגל לעצמן אורח חיים בריא והרגלי אכילה נכונים, והן פשוט לא מצליחות לבד. אם את אחת מאלו, אני מזמינה אותך לסדנה משקל בריא וראש חופשי שנפתחת מיד אחרי החגים. ותזכרו, גם אם אכלתם עוגה או דברים שאחר כך הצטערתם, לעשות דיאטות כסח והרעבה זאת לא הדרך. פשוט תאכלו אוכל אמיתי. ותבואו לסדנה. כדאי לכם, קישוטים זה לסוכה. יש קישור עם פרטים בתגובה הראשונה. או למטה, מתחת לוידאו. חג שמח. עוד פעם חג שמח. חג שמח.